מעורב לכל מי שצופה בסרטון הזה. קוראים לי רום ברסלבסקי. אני בן 22 בירושלים, חייל בצבא ההגנה לישראל, ואני אסיר של שרה אל-קודס ג'יהאד אסלאמי יותר משנה ו9 חודשים. אני כבר שנתיים נמצא פה בעזה, שנתיים שאני סובל עקב מערבות גדעון הזאתי שהבאתם עלינו. נגמר לי האוכל והשתייה. אם לפני כן כן היו נותנים לי קצת, טיפה, היום כבר אין כלום. מהבוקר עד ללילה אני סובל פה סבל שלא נראה טוב. כף רגל על הראש, יש לי כאבים בידיים וברגליים. להשתחרר ואני לא מצליח לעמוד, ללכת לשירותים ואני לא מצליח. אני לא מצליח לישון, אני לא מצליח לחיות. אני חייב שתוציאו אותי מפה. אתם חייבים לעצור את מה שאתם עושים פה. החיילים של הסריה נתנו לי לראות טלוויזיה, ונתנו לי לראות ילדים מתים מרעב, כולו עצמות. בעיניים שלי אני רואה את הילדים שלהם, עצמות. זה לא הגיוני וזה התעללות בחפים מפשע. אסור לכם לעשות את זה, אסור לכם לעשות את זה. אני מתחנן אליכם, תכניסו לי אוכל לפני שאני מת.